Shalom, my name is Nathan Candler, and I'm the director of the Jerusalem Young Adult Center. I came to Jerusalem with the notion that I'm working in the most important place in the world. The Jerusalem Young Adult Center serves as a significant social, educational, and cultural platform for young adults to develop and realize their potential as citizens, as young adults in Jerusalem. Through various programs, we offer opportunities for them through quality employment, higher education, and communal action. We are here for young adults to develop their talent, their career, and to really flourish as citizens in Jerusalem. Lirot et Yofia is a project that highlights the potential and the opportunity we would like to offer young adults in Jerusalem. חשוב לי מאוד שהסיפור של מורשת יהדות ביתא ישראל לא ילך לאיבוד. אמא שלי הייתה באה לספר לי סיפורים או מעשיות שהיו, אמרתי, זה משהו פרימיטיבי בשבילי, כאילו, ולא ייחסתי לזה חשיבות. הקהילה האתיופית לדעתי לא קיבלה את המקום שלה. זאת אומרת, אני לא ידעתי על כל הדברים שהקהילה האתיופית עברה עד שהגיעה לישראל, את כל ההקרבה ואת כל הניסיונות החוזרים והעקשנות המתמדת כדי להגיע לפה. בעיתונים תמיד, בתקשורת, הם קיבלו איזשהו אור שלילי, ורציתי להכיר אותם יותר מקרוב, לדעת מה הסיפור שלהם. אנחנו, החבר'ה הצעירים אתיופים, לא יודעים כאילו על המורשת שלנו עד עכשיו. קל וחומר שגם ישראלים לא מבינים את זה כל כך. אני חושבת שיש לפרויקט הזה שתי מטרות. אחד זה באמת התיעוד שהוא חשוב לכלל האזרחים בארץ, לשמוע מאיפה הם באו, מה קרה להם בדרך. דבר שני, אני מאוד מרגישה שזה עושה להם טוב למשפחות, שמאוד רוצים לדבר, רוצים לשתף, רוצים שישמעו את הסיפור שלהם, הם עברו דברים שהם מאוד לא פשוטים. אני חושב שלא הייתי מודע למה שאנשים עברו דרך סודן. ראיינתי אישה מראשון לציון, והיא סיפרה לי שכדי להגיע לארץ ישראל היא איבדה 4 בנות ובעלה ואחים שלה. אנשים שלא יודעים קרוא וכתוב יכולים להביע את עצמם, כי האנשים האלה צמאים שמישהו יקשיב להם באמת, כי יש להם הרבה מה לתת, ובוגרים הולכים ונעלמים. עוד 40-50 שנה לא יהיה פה אף אחד בשביל לספר לנו. אנחנו, בתור חברה ישראלית, לקבל מתנה אלינו, קהילה שלמה עם סיפור כל כך יקר, שפשוט חבל לפספס. חברה ישראלית זאת חברה חדשה, ואנחנו, עם הזמן אנחנו מערבבים אחד עם השני, ואולי עברו עוד כמה שנים וכבר נשכח מאיפה כל אחד בא, ומה זה התרבות שלנו שיהיה בעוד כמה שנים, שלא יהיה דומה לשום תרבות שהיה קיים מלפני. הייתה אווירה באמת כל כך מיוחדת, גם עם הצוות שלנו וגם עם הצוות של האתיופים, זאת אומרת, גם להגיע למשפחות וגם הצוות המתחקר ובעצם הבימאים של הסרטים. פשוט יש אינטראקציה מעולה, דינמיקה טובה מאוד ואווירה ממש טובה. ואחת החוויות באמת היותר מיוחדות שהיו לי בפרויקט היה שהגענו לבית בארמון הנציב, והייתה שם אישה מדהימה והייתה מאוד מבוגרת, והתפקיד שלה היה להיות מועלת בקהילה האתיופית באתיופיה. עכשיו היא דיברה רק באמהרית, אבל היא הייתה כל כך מושכת, והשפת גוף שלה הייתה כל כך משכנעת וכנה,
והיא ממש נגעה בי. דור ההורים, דור הסבים והסבתות למעשה ככה, השנים עוברות ודרך טבע אנשים גם הולכים לעולמם. ואיתם אנחנו גם מאבדים אוצר מאוד יקר. ההיסטוריה של קהילת ביתא ישראל די הולכת לאיבוד, ואני חושבת שזו הזדמנות מעולה שצריך לתפוס את זה רגע לפני שזה נעלם. One of the most important values of Jerusalem is partnership, that is based on the sense of commitment and ownership. With that said, I invite partners from around the world to join us and to take part in an initiative, in a project that has a tremendous significance and importance to the young adults of Jerusalem and to the young adults from around the world. We are here in order to ensure that the next generation is connected to their Jewish identity, to Israel, and to Jerusalem. Yeah!